תחת שליטה. הכל תחת. מה זה? מי פה בוכה? את בוכה? לא. מישהו פה בוכה? יש אנשים. אלישבע, בובה. אלישבע, בואי. למה את בוכה? כשדני קיבל אותי ליום הולדת, הוא מאוד אהב אותי. הוא חיבק אותי, הוא סירק אותי, הוא לקח אותי לטייל, עשה לי תה, עוגיות. ועכשיו הוא רק צופה בטלוויזיה כל היום. אלישבע, אלישבע, אל תבכי. אין לי חברים, משעמם לי. אלישבע, את נחמדת. נחמדת. תסתכל. השמלה שלי פרועה. התסרוקת שלי פרועה. זה נחמדת. דני לא רוצה להיות. אני ניסית לדבר עם דני. ניסיתי? כמובן שניסיתי. אמרתי לו, דני, אתה ילד רע מאוד. כך לחשתי לו בסוד. שבע מסכנה, שוב איננה ישנה. ומה השיב דני? לא השיב דבר. אולי לא שמע. אולי לא שם לב. שם לב, שם לב. להם הלבבות ולנו הסוללות, אבל הם רק מתפארים בלבבות שלהם. ליבי טוב עליי, ליבי רע עליי. ובעצם, אלישבע, יש לי רעיון. בואי ניסע לארץ הצעצועים. יש שם רופא צעצועים. הוא יסדר אותך ושוב תרגישי נהדר. ניסע. מיד. אבל היכן היא ארץ הצעצועים? ארץ הצעצועים רחוקה מפה מאוד. ואם תספרי עד 10, ואם תספרי עד 100, פעם רחוקה. לא יודעת עד כמה היא רחוקה. לעולם לא נגיע לשם. איך נמצא את הדרך? אלישבע, אל תבכי. הנה, הבלתי. הנה, ארץ הצעצועים שוכנת באי אולי, ובלב האוקיינוס. אוקיינוס? מי זה אוקיינוס? יש לו דרך? האוקיינוס הוא הים הגדול, והלב שלו הוא במרכז. שם שוכן האי אולי. ואיך נגיע לאוקיינוס הים הגדול? לעולם הכל תחת שליטה, אלישבע. מיד נמצא פתרון. הנה, טוטו. הנה, הוא ייקח אותנו, אני חושבת. דני לא הוריד אותו מהמדף, אבל נראה לי שטוטו ייקח אותנו למסע. בואי, עלי. מוכנה? כן. תיקי חזק. הנה הנער הגדול. לא, אני לא יודעת לצחוק. אל תדאגי, טוטו, 4 על 4. תחזיקי.
אבל הרגל שלו שבורה. מה נעשה? פתרון. אולי. רגע. אולי הסיכה שלי תעזור לו. אולי. תוציא, בואי תעלי. חזק. זה ארוך. תראי, הגענו אל הערים הגבוהים. תודה לחסות. תודה לחסות. מה נעשה? הערים הגבוהים. גבוהים? כן. רובי, מה? רובי, מה קרה לך? אני לא יודע. ראשי סחרחר. רובי. ילדים, קרה לו משהו. רובי, אתה לא יכול לעזוב אותי ככה באמצע המסע. רובי. רובי. נגמרו. אולי הוא צריך משהו לברגים, משהו. אז אני מנסה לסדר אותה. מה לעשות? שום דבר לא עוזר. רובי, ילדים, אני לא יודעת מה לעשות. מה עושים כשמשהו לא בסדר כל כך? שמישהו מרגיש לא טוב? איך אני אקח אותו לרופא? בערים הגבוהים האלה, אתם יודעים מה? נלך לאכול ארוחת בוקר. ואחרי זה אנחנו נעשה כל מיני פעילויות, יצירה של תנועה, ואני אחזור להיות שומית, ואנחנו בטח נמצא פתרון. רובי, אתה יודע? לא תעשי. בראבו!